שלום, היום החלטתי לארח את חברי הטוב אריאל פינטו, איש בעל עשייה רבה, בעל שם טוב ומכובד, בעבר סמנכ"ל שטראוס עילית, לאחר מכן מנכ"ל טיב טעם, לאחר מכן מנכ"ל מיצובישי, ועד לא מזמן מנכ"ל מרצדס, מה שהרים ועשה עבודה נהדרת למרצדס, והיום הוא יועץ אישי. אנחנו חברים מכבר שנים, אני גונב ממנו כל מיני טיפים מדי פעם. אתה לא גונב, אתה משלם עליהם. גם משלם עליהם. ואנחנו כאן כדי לנהל שיחה על מה אפשר לעשות טוב יותר, מה אפשר לקדם, איך אפשר לקדם את הקהילה שלנו לטובת עשייה טובה יותר, לטובת בינו לבינה, דהיינו בין המעבדה, בין טכנאי השיניים לבין רופאי השיניים ובכלל לקהילה כולה. וזו המטרה של כל הפודקאסט הזה. אז קודם כל, שמעון, תודה רבה שאתה מארח אותי ביום שישי. הכבוד הוא לי. קודם כל, אני באמת רוצה לפרגן לך שאני מלווה הרבה מאוד לקוחות ב5 שנים האחרונות, קודם כל אני רואה ביחד איתך את הצמיחה ואת העמידה בכל המטרות והמשימות והיעדים שלך. אני חושב שאחד הדברים, דרך אגב, ב30 לחודש יש לי הרצאה על איכות, ובאישורך אני אתן דוגמה למקום שלך, תודה. כי אני חושב שנושא האיכות וההקפדה שלך, אולי לפעמים הקפדה יתרה, היא משדרת איזושהי שפה ותרבות בתוך הארגון, וזה יוצא החוצה, כי ברגע שהעובדים מרגישים שאתה מאוד מאוד חשוב לך האיכות, אז זה גם משדר לא רק לעבודה עצמה, אלא החוצה, ואני רואה ושמח באמת לבוא לפה ולראות את העבודה, ובאמת את הצמיחה, וכל פעם אני לא יודע אם מספיק מקומות בבניין, שאתה כל פעם מתרחב עוד ועוד, אבל מדהים. הגשתי בקשה להתרחבות, אבל בוא נראה איך זה יהיה. ציינת את העניין של מקפיד יתר על המידה. הקפדה יתר על המידה זה עניין מורכב, זאת אומרת, זה עניין שבא מחרדה פנימית כנראה, של לא העניין של רק הרצון להיות טוב יותר, או יותר הפחד של מה יגידו אם זה לא יהיה טוב מספיק. זאת אומרת, אבל זה כבר עניין אחר, זה עניין מורכב. אני יכול להגיד לך שפה תפיסת העולם היא משתנה בין להגיד, אני עושה את זה הכי טוב, או שאני מביא אנשים טובים שעושים את זה, ואני פשוט מנהל אותם הרבה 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 יותר צמוד. ככל שעובר הזמן, וככל שהעסק שלי גדל, וככל שאני פוגש יותר אנשים, אני מבין כמה שיש לי יותר ויותר ללמוד. באמת? אני מבין שהקושי הגדול ביותר, אם כבר מדברים, זה לא ניהול העסק ביני לבין הלקוח, הקושי הוא גדול ביני לבין העובד. כי כל עובד הוא עולם ומלואו, ולכל אחד צריך לגשת בצורה מסוימת, ולכל אחד יש את הנקודות הרגישות שלו, ואתה צריך ללמוד ללכת בקו הדק בין להגיד את הביקורת, להעביר אותה בצורה נכונה, בלי שהצד השני ייפגע, ולדעת מה הוא היה רוצה לשמוע, ובעצם לדעת מה היית רוצה להוציא מאותה ביקורת, או מאותו אדם, או להוביל אותו, לתחושה. אז אתה אומר שכל בן אדם לגופו של עניין, זאת ממש... כל אדם לגופו של עניין, אני לא יכול לומר את הביקורת בצורה א' לאדם אחד, את הביקורת בצורה ב' לאדם שני. אחד ייפגע והשני יראה בזה... קודם כל אני הייתי ממליץ לך, אנחנו עושים גם איזה ייעוץ בפודקאסט, להשתמש במילה פידבק ומשוב. כן. המילה ביקורת היא מאוד מאוד ביקורתית, היא כאילו היא מאוד קצת אגרסיבית. כן. אבל באמת, רציתי לשאול, במה אתה מתמודד בשנים האלה, גם של שנים של צמיחה, גם שנים של תחרות? אני גם אשמח שתגיד כמה מילים על התחרות, אפרופו שמביאים מסין, ושמביאים חומרים לא איכותיים, ומתחרים איתך על המחיר. במה אתה מתמודד בעסק ביום-יום? תראה, ישנה סברה שהעבודה, זה כבר סיפור, אתה יודע, זה כבר סיפור, זו ראייה אישית שלי, בסדר? אני לא רואה בסין כתחרות, כי סין זה דבר מרוחק, סין זה דבר סכמטי, ממה שאני הספקתי לראות, כן? אבל אני, אתה יודע, יש כל מיני מעבדות כאלה ואחרות מסין שמספקות כל מיני רמות של מוצרים, אבל אני כאן, לא רק אני, בוא נוציא אותי רגע מהתמונה. אנחנו כאן, הטכנאים שיושבים בישראל, אנחנו בדיוק כאן מעבר לכביש, אנחנו כאן במשרד ממול, ליטרלי.
לא צריך עכשיו לבוא ולשלוח ולחכות שבועות ולדבר עם מידלמן, שידבר עם עוד מידלמן, ושאולי יתרגם בדרך, ואז אפילו לא הבינו מה רצו. ואז העבודה יכולה לצאת קטסטרופה. אולי לא קטסטרופה, אבל היא יכולה לצאת לא לשביעות רצונו של, ובסופו של דבר יש צורך בפינג פונג לתקן שוב, ואנחנו כאן, והטכנאי הישראלי היום הלך והשתפר בצורה משמעותית, לא שהוא לא היה טוב קודם, אבל הטכנולוגיה שהגיעה אלינו הקפיצה אותנו בכמה דרגות, הקפיצה אותנו להיות מדויקים יותר, להיות טובים יותר, להיות בעלי ביקורת פנימית. איך משלבים טכנולוגיה בעולם שלך? כאילו, איך זה משתלב? חוץ מהרובוט הנחמד שאיתנו פה והצטרף לשיחה. כן. תראה, כולם פוחדים, חוששים שה-AI ייקח להם. אני אומר הפוך, ה-AI רק עושה אותי טוב יותר. הוא עושה אותי בזבזן פחות, הוא עושה אותי מדויק יותר, ממוקד יותר, אני נותן תוצאה טובה יותר. אני לא רוצה להגיד effortless, ללא מאמץ, אבל אני חד יותר, וכשאני חד יותר, ולא מבזבז זמן, אני רווחי יותר. אני טוב יותר ללקוח שלי, אני טוב יותר ללקוח שלו, אז הטכנולוגיה הזאת הפכה אותי, א', לרווחי יותר, וב', לטוב יותר, או vice versa. אז זה מאוד הקפיץ אותנו, זה דבר ראשון. דבר שני, זה גם לאנשים מהדור שלי, מי שישמע, כן, זה לא שאני עכשיו בן 80, אבל לאנשים מהדור שלי, זה נתן מקפצה אנרגטית. זאת אומרת, אם 20-30 שנה עשינו את העבודה בצורה מסוימת, אתה מרגיש שחוק. ואז הגיעה הטכנולוגיה הזאת שלצערי יש אנשים מאוד מאוד טובים, דרך אגב, שלא הצליחו להתחבר לטכנולוגיה הזאת. זה בגלל שעובדים יודעים להתחבר פתאום? אתה לא מאבד אולי את העובדים הוותיקים, או... אני לא מעט פעמים ניסיתי לדבר עם הקולגות שלי, לנסות לדחוף אותם למעבר הזה, אבל המעבר לטכנולוגיה מאוד מאוד הקשה עליהם, אם זה בעניין של המחשבים, ואם זה, תשמע, אתה צריך להיות סוג של מהנדס, כי זה כבר לא עבודה ידנית, זה עבודה ידנית לתרגם אותה לעבודת מחשב, וזה דורש מאמץ, זה דורש מאמץ מנטלי, ולא כל אחד מתחבר, לא כל אחד רוצה, יש כאלה שמרגישים שפספסו את הרכבת, וזה חבל. לעומת זאת, הדור הצעיר, שקל לו לעבוד עם מחשבים, קל לו מדי, כי מצד אחד הוא יודע לנפנף עם העכבר, אבל מצד שני יש לו חוסר ידע בסיסי באנטומיה, כן. במנחים מסוימים. אז לא מעט פעמים נתקלתי זה בסוף גם התלות שלך ברופא השיניים, שגם הוא צריך להיות איכשהו גם מתקדם ולהיות חבר לטכנולוגיה כדי להעביר לך את ה... תראה, טכנאי השיניים נמצא בסיטואציה, רופא השיניים, סליחה, נמצא בסיטואציה שאין לו ברירה, כי השכן שלו מימין והשכן משמאל מציעים את הטכנולוגיה הזאת, ובסופו של דבר השוק מכתיב התקדמות. זה כמו שבעבר אמרו, הייתה קבוצה מאוד גדולה של אנשים שאמרו, אנחנו לא נלך עם טלפונים סלולריים כי זה עושה כך וכך. ומי כמוך יודע, יש עדיין קבוצה גדולה מאוד של אנשים שאומרים, לא נלך עם רכבים חשמליים. נכון. אבל... אי אפשר לעצור את הקדמה. אי אפשר. יכול להיות שהקצב טיפה משתנה, ימינה שמאלה, פתאום בא שחקן אחר ומשנה את התמונה. אבל אין מה לעשות. והדברים מתחלפים לטוב ולרע. ומי שיודע להוציא את הטוב מהדבר הזה, ויודע לבוא בזמן, אז הוא יודע גם להוציא את הטוב מהר ונכון. אז אם אנחנו חוזרים לעניין של הדור הצעיר חייב ללמוד את הדברים מהבסיס. זו טעות שגויה ללכת ישר... אני מאוד מסכים, אז זה שאתה אומר חייב, זה לא אומר שזה הולך לקרות, כי קראתי עכשיו איזשהו פוסט שהשירים הבאים יהיו אלה שיעבדו עם הידיים, כי אין מי שיעבוד עם הידיים. תראה, זה בדיוק מה שאני אומר לילדים שלי. לא רק לילדים שלי, בכלל בשיחות סלון, ה-AI שוב בא וחוטף הכל תחת ידינו,
ואז אנשי ההייטק נותרים בסיטואציה שרגע, אין לנו כבר מקום, והם מתחילים לחזור אחורה. וכשמתחילים לחזור אחורה ולחפש מה כן אפשר לעשות, אז הנה אני בא. אתה מודע לזה? אתה מרגיש? אני מודע לזה, אני מודע לזה, אני מבין. אני גם רואה שבעצם חברות הייטק, או חברות גדולות מוכרות, מנסות לעשות כל מיני דברים, לצוף מעל המים. אז אני בא ואני אומר, רגע, שנייה, המקצוע שלי, שאני מאוד מאוד אוהב, היום הפך להיות הייטק, שזה אותן תוכנות ואותה טכנולוגיה, ומצד שני זה לואו-טק, אבל זה לא באמת לואו-טק, כי יש פה את השילוב האנלוגי, עם השילוב של ההייטק, ותחת מטריית הרפואה. אז איך שזה לא יהיה, יש פה הנדסה, יש פה הייטק, יש פה לואו-טק ויש פה רפואה, שבעיניי זה השילוב האולטימטיבי. אני גם מאוד אוהב את המקצוע, ואני חושב שהוא מאוד מאוד מכובד כשאני בא ומתהדר ומציג אותו בפני כל אדם שאני פוגש. אז בעיניי זה מקצוע נהדר. זהו, אז מה אתה יכול לספר לי מהצד שלך על העניין של... בוא תספר רגע על מרצדס. אני יודע שעד לפני... אתה יודע, אומרים המרצדס של הכיסאות. אני חושב שאתה המרצדס של טכנאי השיניים. תודה, באמת, תודה. ואני לא אומר את זה רק בגלל שאנחנו חברים, אני חושב שזה מדהים. יצא לי גם ברמה אישית ללכת למעבדות אחרות, וזה ליגה אחרת. תודה. אני עדיין לא מבין איך הפסנתר פה. כן, טוב, נו, אני לא יודע אם רואים את זה במצלמה, יש פסנתר עתיק מאחוריי במעבדה, והוא ביקר פה לא מעט פעמים, ורק עכשיו הוא נזכר שיש פסנתר. אוקיי. אנחנו צריכים לבחון את היחסים מחדש, אבל טוב, בסדר. כן, אז רגע, אז תראה, אני יודע שלפני 15 שנה בערך, מרצדס הייתה לעשירים בלבד. אז לא הכרתי אותך. והיום, אני לא יכול להגיד שכמעט כל אחד, אבל הרבה מאוד אנשים יכולים להרשות לעצמם. איך אתה מסביר את זה? האם זה בעקבות פריסת התשלומים החדשה, אפשרויות מימון, ליסינג, או איך אתה מסביר את זה שפתאום זה נגיש יותר? אתה עשית את השינוי. תראה, זה הכל מהכל. 50 שנה מרצדס מכרה 750 מכוניות, 50 שנה. רק לפישמן, דנקנר, תשובה, כל מי שיכל להרשות לעצמו, רקנאטי. דרך אגב, קוריוז, איתם אתה פחות מתפרנס, כי הם מחליפים כל 7 שנים את האוטו. אני צריך את אלה שמחליפים כל 2 את הרכב. כן. אני חושב שקרו כמה דברים. קודם כל, הבאתי דגמים ב-199,000 את ה-A-Class. כן. פתחתי את האולם הכי גדול בארץ, והנגשתי אותו. פעם היית נכנס, כאילו זה חנות תכשיטים, וילונות שחורים, אתה מתבייש להיכנס לאולם, אתה מרגיש לא שייך, פתחת את זה, שמת אייפדים ליד כל רכב וכו'. כן. דבר נוסף, רכבי הדגמה. כל מי שרצה 360 רכבי הדגמה, אין דבר כזה. כאילו, אני הייתי פוגש אותך, אפילו לא מכיר אותך, אבל רואה שאתה מסוגל, כי אני יודע שאתה עושה על פורש, הייתי אומר לך, קח מפתחות, תחזיר לי את זה במחרת או בסוף השבת. אני מעיד על זה, כי לי, כשאני באתי פעם או פעמיים לנסיעת מבחן, אכן נתנו לי את הרכב ל-24 שעות. זה היה מפתיע, באיזה קלות קיבלתי את הרכב. זה היה להנגיש את זה, ואני חושב שהדבר הכי הכי משמעותי שעשיתי, או שעשינו, זה פנינו לקהל שהוא לא יוקרה. זאת אומרת, תמיד אני בא ואומר, יש לך טויוטה ב-100,000 שקל, תן לי את ה-100,000 שקל, מחזיר לך 40,000 שקל, 60,000 שקל מקדמה, תשלום חודשי כמו משכנתה, כל 3, 4, 5 שנים אתה מחליף את הצבע של האוטו. וזה בכלל פתח את השוק, ועשיתי עוד כמה דברים, אני היחיד של אנשי מכירות היו רחבים, עבדנו היינו עובדים בעיקר בחוץ, הייתי שם אנשי מכירות בבתי קפה יוקרתיים, מושיב אותם עם רכב, הייתי עושה הרבה מאוד דברים שהנגישו את הרכב. זה עניין, הדברים שאתה מדבר עליהם עכשיו, הם עניין אינדיבידואלי אישי שלך כראייה אסטרטגית שלך. זה either you have it or either you don't. אז זאת אומרת, הקושי הוא להתמודד עם הבוסים שלך, שהם מעולם קצת מיושנים, וזה לא עובד בסכמה שלהם, נכון. ורגע זה לא, אני מבין את מה שאתה אומר, כי אני חושב שאני גם כן בן אדם כזה. אני לא אומר שאני עובד בשיטה כזאת, אבל אני מאמין שאפשר לעשות אחרת. אתה יכול לתת דוגמה משהו שאתה עושה אחרת אולי משאר טכנאי השיניים, אולי קצת שונה, אולי קצת... תראה, אני חושב שאחד הדברים החשובים זה, אם מדברים בצורה מסוימת על טכנאות השיניים בשנים האחרונות,
אז אני מנסה לעשות אחרת בזה שא', אני נותן חוויה ללקוח של הלקוח. המקום, אני לא רציתי להיכנס לזה ב-level האישי, כן? אבל אתה ביקשת את זה ב-level האישי, אבל תודעת שירות זה דבר מאוד מאוד חשוב. זה ערך עליון לדעתי, וזה צריך להיות ערך עליון לכל אדם שהוא נותן שירות כלשהו. כי בסופו של דבר, כשאדם בא וקונה מוצר, כשאדם בא ומתחבר למשהו, הוא רוצה להתחבר לתמונה הכללית. אחרת הוא בא, לוקח את זה מהמדף בסופר והולך הביתה. אבל בסופו של דבר, גם בסופר, החוויה של הקופאית שפוגשת את הלקוח בקצה, זה גם משנה משהו. אז חוויית הלקוח זה ערך עליון. חוויית הלקוח של הלקוח שמגיע מדי פעם אלינו גם כן ערך עליון. אנחנו דואגים שתמיד תהיה אווירה טובה. אנחנו דואגים שמגיע לפה מטופל של הרופא, כשהוא יחזור ויספר לרופא כמה כיף היה, כמה נעים היה, כמה מיוחד היה. ואני זוכר את התגובה שלך ותגובות של רבים, רגע, ככה לא דמיינתי מעבדה. נכון. ואני אומר, נכון, זה בדיוק העניין. וזה מדהים שאתה שומר על סטנדרט כזה גבוה, שהרבה פעמים בכלל לקוחות לא מגיעים לפה, והם לא רואים מה קורה מאחורי הקלעים. תראה, הסטנדרט הזה, אתה הגדרת אותו גבוה, לי זו ברירת מחדל, כי אני חי פה. אני ואחריי, זה הצוות שלי. חשוב לי שלצוות שלי יהיה נעים. זאת אומרת, הייתי רוצה שלי יהיה נעים, ובאותה מידה אני רוצה שלצוות שלי יהיה נעים. וכשלצוות נעים, וכשלך נעים, זה מועבר הלאה. ואז כשיש אווירה נעימה, אז גם התוצאות נכון. הן טובות יותר. וכשמגיע לפה לקוח של לקוח, וכשהוא חוזר חזרה, אנחנו בעצם השגרירים הרי של הלקוחות שלנו של מרפאות. נכון. ואז הלקוח שלנו מרגיש הרבה יותר נינוח לשלוח אותו. ואני מכיר לצערי לא מעט מעבדות, שהמעבדה מוזנחת. המעבדה לא נקייה. המעבדה לא מזמינה. זאת אומרת, לא נעים להגיע. וחבל, חבל, כי זה לא דורש הרבה. אתה צריך לעשות סטאפ פעם אחת. ופשוט לשמור על זה. וכשלך נעים, וכשלמטופל שלך נעים, לא למטופל, למטופל של הלקוח שלך נעים, אז זה יוצר כדור שלג בסופו של דבר. וללקוח שלך, דהיינו לרופא, הוא יבין את הערך המוסף. לא, אני אומר, זה מדהים, בעולם השירות, בדרך כלל אתה נותן שירות טוב ללקוח הסופי. אתה בבית מלון נותן שירות ללקוח, אתה במשרד נותן שירות. פה אתה נותן שירות דרך מישהו שמעביר את זה הלאה. כדי שזה לא חובה כאילו. וכל זה כדי שהלקוח של הלקוח יבין, רגע, מה סין עכשיו? מה חול עכשיו? יש לי פה את הטכנאי הזה ששלחת אותי, תראה איזה מקום, אני רוצה איתו ביחד. זאת אומרת, אני יוצר מצב, אנחנו צריכים ליצור מצב, שאנחנו חלק אינטגרלי מתהליך השיקום של המרפאה אל הפציינט. זאת אומרת, הלקוח הזה, יכול להיות שהוא צעיר היום, והוא מגיע לרופא, וככה נוצרת מערכת יחסים, שבעוד כמה שנים, שוב, הרופא יהיה בשיתוף עם אותו טכנאי, וזה, כי בסופו של דבר הטכנאי הוא הזרוע השיקומית של הרופא. אנחנו הרי באים ומייצרים את כל חלקי השיקום, כמעט את כל חלקי השיקום. בסופו של דבר אנחנו מוכרים שירות. אנחנו מוכרים שירות ומוצר. מוצר איכותי, אבל כן, אבל כולנו מוכרים שירות, נותנים שירות. בסוף אתה נותן שירות, זה גם אם ייצרו את המוצר הכי איכותי, אם לא תדע. בסופו של דבר אנחנו נותנים את השירות ואת הפונקציה למטופל, והמטופל כן היה רוצה, כמו שהוא חוזר לאותו לקוח, לאותו רופא כל הזמן, ולא אחד שמדלג, יש כאלה לצערי, אבל אם הרופא יבוא וייתן לו את המעטפת, שזה שירות טוב, ומחיר טוב, ותוצאה טובה, ואת כל מה שמתלווה לזה, אז הלקוח שיחזור שוב ושוב. אז הגדילה, דרך אגב, אני לוקח את זה גם לעולמות שלי, שהגדילה היא באה המון מהמלצות, משגרירים, מחבר מביא חבר, זה בסוף השיווק הכי זול. דרך אגב, לפני שהתחלנו את הצילומים, גם עם הצלם וגם עם העוזרת שלך, דיברנו על זה, אין לך אינסטגרם, אין לך זה,
זה מדהים, כי בסוף זה הפה לאוזן, השם שלך, או השם של המעבדה, עושה את שלו. אני מעיד על כך, זאת אומרת, הצורה שסמיילטק מתפתחת, זה בעקבות המלצות של לקוחות, של רופאים, שבעצם הולכים וממליצים לקולגות שלהם. המלצה זה הערוץ השיווקי הכי נכון וזול והכי מדויק. כן, החיים הרבה יותר שקטים. אני לא מתעסק עם כל מיני מחירונים כאלה או כאלה, או מי שמשווה, יורד לרזולוציית השקל בפער, בשורה, אז אולי זה לא המקום. ושוב אני חוזר לעניין של אחד הדברים שמאוד מאוד חשובים, שהלקוחות שלי אוהבים, זה תודעת השירות. כן. זה לא מספיק להיות עם מוצר טוב. זה לא מספיק. שירות מדבר, רגע, רק מאוד נהיה מסונכנים שנינו, ונראה שירות מדבר על להיות זמינים, לתת מענה מקצועי, לתת גם כמובן מוצר איכותי, זה גם שירות. אם חס וחלילה וקורה, יש עבודות חוזרות, לעשות את זה כמו שצריך, לעשות את זה מהיר. יש עוד משהו בשירות שאתה אומר? תראה, אם אתה בא ואתה עכשיו, אתה אומר, רגע, שנייה, יש לי תור מאוד ארוך, יש לי המון עבודה, אני לא יכול לייצר, אני אייצר לך בעוד שבועיים, או משהו כזה, זה קצת בעייתי. לכן אני דואג שיהיו פה אנשי צוות רבים. אני דואג שיהיו כאן מכונות. זו נקודה חשובה. לא, אני אגיד לך למה, זה כאילו, תמיד אני אומר, אנחנו כל הזמן מתקשרים למוקדים, עכשיו הייתי במעבר דירה, ואתה מתייבש במוקדים, ואתה אומר לעצמם, בזק, עם כל הכבוד, או חברת חשמל בכלל, שימו עוד כמה שקלים, יענו תוך שני צלצול, אתה יודע, אם עונים לי אחרי צלצול, אני מתרגש, כאילו, אני חושב שזה טעות, כאילו, הגעתי כי אתה מבין שמכבדים את הזמן שלך. ואתה בא ואומר, אני אוסיף כוח אדם, כדי שבהם לא ימתין שבועיים לעבודה. אני לא רק מוסיף כוח אדם, אני מוסיף כוח אדם במידה ומישהו יכול, או במידה עכשיו פתאום יש לחץ של עבודה, אז כשעובדים בלחץ... אז כאילו, רגע, זה משהו מעניין, כי רוב הלקוחות שלי לא עושים את זה, שאני מייעץ להם, אתה כאילו לוקח עובד רזרבה. אני תמיד עם עובד, תראה, אני תמיד עם איש צוות רזרבה, אני לא אוהב להשתמש במילה עובד, אבל אני תמיד עם איש צוות רזרבה, יש לי, נגיד, 3 אנשי צוות לאדמיניסטרציה, נשות צוות לאדמיניסטרציה. וכשהבאתי את אשת הצוות האחרונה, למשל, אז דאגתי לידע את אשת הצוות שלפניה, תשמעי, את תיכנסי להיריון עוד מעט, התחתנת לא מזמן, זה לא מתאים לבוא עכשיו להביא אשת צוות שתחליף אותך בלחץ, או דברים כאלה. יפה מאוד. אנשים לא עושים את זה, אתה לא מסתכל ממש על הגרוש. כי אני למדתי כבר, אם נסתכל על הגרוש, אנחנו נשלם מחיר כבד מאוד אחר כך על בוא ניקח את זה מהעולמות שאנשים מכירים ואולי שומעים אותנו וזה, כשאתה בא להשכיר דירה ואתה מתעקש על מחיר ו3 חודשים לא הזכרת את הדירה, זה בדיוק אותו דבר. בסוף אתה עלול למצוא את עצמך, מזכיר לאדם הכי פחות שהיית רוצה, הכי בעייתי, ובסוף גם התשלומים חוזרים, או אני לא יודע. אז מעבר לדאוג לאנשי צוות ברגוע, מה שנקרא, אז יש לי גם ריבוי של מכונות, שעם מכונות טבען להתקלקל, ולא תמיד איש השירות יכול לבוא באותו היום, לפעמים הוא יכול לבוא אחרי כמה ימים, ולפעמים הוא הגיע, אבל צריך להזמין את החלק מחול. וזה לא מתאים, אני צריך לייצר. אני מקום שמייצר ברמה היומית, ואני צריך לייצר, והלקוח בצד השני ממתין, כי הלקוח שלו, הם תמיד נוסעים לחול דרך אגב. הם תמיד נוסעים לחול, או יש להם חתונה, לא יודע, שמזמינים כרטיס טיסה, הם צריכים ללכת לרופא השיניים. בצבא תמיד הם הורגים מישהו. תמיד הם הורגים מישהו. כדי לצאת הביתה מוקדם. תמיד מישהו מת אצלהם. שוכחים שהם הרגו את הסבתא 3 פעמים. נו, ככה זה. אבל בסדר, כולם לחוצים. אבל אתה יודע, לא, אבל אני אגיד לך את האמת. סליחה שאני אומר, זה בגלל המנטליות שלנו קצת. כי אנחנו לא סומכים. כי אנחנו יודעים שמי שיש לו מרפקים, הוא יהיה ראשון ברשימה. משהו באופי שלנו. זה משהו שיש לנו מה לעבוד במדינה הזאת על אמון ועל, אתה יודע, לדעת לפרגן, וזה בא מהמון סקפטיות לדעתי. אני מבין. אתה יודע, ביפן, היית ביפן? כן. אני הייתי ביפן בשנת 1992.
היה מזמן. לא, די, היית בן כמה? 6, 7? לא, למה? הייתי בגיל 20 ו-22. אז אני הייתי כשהייתי מנכ"ל מיצובישי, זה היה 2006, 2008, והבן שלי עכשיו ביפן בירח דבש. שהייתי בחתונה שלו. נכון, נכון. וביפן... זוג מקסים. וביפן לא היה את השיח הזה. לא היה מי ראשון בתור, או לשים אותך ראשון ברשימה, או להפעיל לחץ, או להפעיל פרוטקציה, או מישהו מכיר מישהו. כי המנטליות שלהם, להבדיל מהמנטליות הסינית, שהיא מאוד מאוד משתנה בשנים האחרונות, המנטליות שלהם היא ההבנה שהם בורג קטן מתוך מערכת גדולה. כאשר הסינים היום, דרך אגב, כל אחד רוצה להיות הביג שוט, והעובדים מאוד מהר הולכים ופותחים עסקים. באמת? לא ידעתי. מאוד, באמת? חשבתי שיש משמעת קומוניסטית. אז זהו שלא. הם פיתחו רעב יהודי, כמונו. הם פיתחו רעב להיות, להגיד, פיתחו רעב ואפילו ביטחון להגיד, גם אני רוצה. גם אני רוצה את המכונית הזאת, את המכונית הטובה יותר, את הבית הטוב יותר. לא ידעתי. יכול להיות שהם עברו אני מאמין של פרויד, כן, אבל... ומצוין. אבל זה מוביל אותנו. זה רק, דרך אגב, סליחה שאני יוצר אותך, אני רואה בזה יתרון, כי זה רק מביא אותם למצב של סין אולי תוכל לתת דברים אחרים ממה שהיא נתנה בעבר. אבל זה מוביל אותנו לקטע של הדור הצעיר, כי דיברת כמה קשה היום. אני יודע אם לא הייתי מתעסק בחברת דיור, הייתי מתעסק בחברת השמה. לפחות בכל רגע נתון יש עשרות עובדים, בחברות שאני מלווה לפחות, שאין עובדים, פשוט אין עובדים. ולמה שבחור צעיר יבוא ילמד טכנאות שיניים ויבוא לעבוד פה, הם רוצים קריפטו, הם רוצים כסף מהיר, הם דרך אגב דור מדהים, הם הוכיחו את זה במלחמה, ועל זה אפשר להגיד שום מילה, אבל למה, תסביר לי עכשיו, למרות שאני יודע יש לך איזה פודקאסט עתידי או משהו בנושא הזה של מי בא, אבל למה שטכנאי שיניים יבוא לעבוד בתחום הזה? תראה, זו שאלה שלא תכננו אותה, וזו שאלה נהדרת, ואני אגיד לך למה כן. בתחום של הכסף המהיר, בתחום ההייטק, יש לך כסף מהיר, אולי בשכר גבוה יותר. נקודתית. לעומת זאת, אם אתה יזם בטבחה, ואתה הולך ללמוד לא רק טכנאות שיניים, אלא אותם מקצועות שמשלבים גם עבודת ידיים. אני יכול להגיד לך שגם בעולם ה-CNC למשל, בעולם הזה שאתה משלב גם את זה וגם את זה, אין עובדים. ובאותם מקומות שאין עובדים, תלך לשם. תהיה הטוב ביותר שאתה יכול להיות, ואתה יכול לגרוף הרבה יותר ממשכורות הייטק עם פוטנציאל צמיחה בתור עצמאי. כמה זמן למידה לומדים טכנאות שיניים? שנתיים. יש 3 בתי ספר, יש מכללה בשם מכללת גל ברעננה, יש את אורט שפירא, אורט שפירא זה איפה שאני למדתי, יש את אורט סינגלובסקי בתל אביב, ויש מכללה בקרמיאל, לא מכללה, בית ספר תיכון בקרמיאל, שמגיעים לשם חבר'ה צעירים, תיכוניסטים. לצערי אבל הכמות היא לא מספיק גדולה. הם נבלעים מאוד מאוד מהר, חלקם אולי לוקחים אותם, חלקם אולי מחליט שזה לא בשבילו, בסופו של דבר, אתה יודע, כמו כל מקצוע שאתה משנה את דעתך. אבל רציתי לשאול משהו, אנחנו לא מדברים, איך לימדתי את אנשי מכירות שאנחנו לא מלכלכים על המתחרים או על זה, אבל מה אתה אומר על אלה שהולכים לסרביה, מחליפים את כל השיניים ב4 ימים, הולכים לזה ובסוף חצי נופל וגם אבל מה יש לך להגיד ללקוחות האלה, באמת? לא מקטע של, זה רק כסף? תראה, אני לא ניהלתי ניתוח פסיכולוגי מול האנשים האלה. אני כן מקבל שיחות טלפון של כל מיני כאלה, תשמע, אני רוצה לנסוע לגיאורגיה, בסדר? אני רוצה לנסוע לגיאורגיה. אני אומר לך, כאילו, לי זה נשמע מוזר, כי זה נשמע לי כאילו הם רוצים לעשות טיול ולאכול קצת חינקלי וחצ'פורי בחינם על חשבון טיפול השיניים. תראה, אני משער שיש כאלה ששרדו ועברו את זה בסדר. אבל יש לי הרגשה שאני מגדיל את ההכנסות שלי על חשבונם. לא רק אני והקולגות שלי, כי בסופו של דבר אנחנו צריכים לתקן את מה שעשו.
אני מתאר לעצמי שיש מצבים שזה בסדר, אבל כמו שכאן בארץ יש מצבים שיש בסדר, ויש מצבים שהם לא בסדר. אני חושב שטכנאי שיניים, רופא שיניים ופציינט צריכים להיות קרובים אחד לשני. כי כשאנחנו מקבלים פה את המטופלים, אנחנו מקבלים אותם לתיאום ציפיות. לא מעט פעמים רופא השיניים שולח את המטופל שלו למעבדה. גש, תשמע, תספר, תראה מה הטכנאי אומר, תגיד לו מה אתה רוצה. היום יש לנו טכנולוגיות לבוא ולצלם את המטופל בתלת מימד. לא רק את חלל הפה, אלא את כל מבנה הפנים שלו. אנחנו מלבישים את זה אחד על השני. ואנחנו יושבים לקפה. אני, המטופל, המטופלת, במשרד, על קורסה, ומדברים. הייתי רוצה ככה, הייתי רוצה ככה, אני רוצה את הצבע הזה, אני רוצה את הצורה הזאת, יותר מתאים לי ככה. זה ניפוץ פרדיגמות, זה אנטיתזה לאנשים שחושבים איך תהליך כזה שברפואה יש מעבדה הולכת, אומרים, זה מעבדה, יושב מישהו עם ה... תראה, זה מה שכולם חושבים, ואני כאן כדי להציג את זה אחרת, כדי לבוא ולהגיד, רגע, יש פה, כמו שאמרתי בתחילת השיחה, יש פה הייטק, יש פה רפואה, יש פה הנדסה, יש פה הכל מהכל. וזה בריאות, בריאות של הבן אדם בסוף, וזה לא משחק עכשיו, זה לא רכב, זה בריאות. זה בריאות, זה בריאות ברמה הטובה ביותר שאנחנו יכולים לתת, ויש פה עוד דבר אחד חשוב, יש פה כסף טוב, יש פה שכר מכובד. אם תעבדו נכון, זה לא מספיק להיות רק טכנאי שיניים טוב, בסדר? זה לא מספיק להיות רק רופא שיניים טוב, זה לא מספיק להיות רק כל דבר ספציפי טוב, כי מעבר לזה אתה גם צריך שתהיה לך ראייה עסקית. נכון, מי כמוך יודע שבעולם הרכבים, יש רכבים מצוינים שמוכרים מעט מאוד, ויש רכבים קצת יותר ממוסחרים שמוכרים יותר, אז מעבר לעצם היותך טכנאי שיניים טוב, אתה צריך לגשת ולקחת סדנאות של יזמות, או סדנאות של שיווק, או סדנאות של מנטורים פנימיים, אתה יודע, להעשרה עצמית. בן אדם צריך להיות כל הזמן בהעשרה. כל הזמן. אני מזמן הפסקתי לחשוב שאני יודע. אתה מדבר גם לא רק ברמת בעל בית, גם ברמת, נגיד, מנהל צוות, לא ברמת בעל בית? האנשים הקרובים אליי יעידו שאני כל הזמן נעזר וחברים טובים. חברים טובים. חברים טובים אלו אותם יועץ כזה ויועץ כזה וסרט כזה. כי, תשמע, אנחנו לא... זה כמו שאני אומר לילדים שלי, אני גם עושה טעויות. אני לא נולדתי אבא מושלם. אני לומד מהטעויות שלי, ואני תוך כדי שאתם גדלים, אני לומד להיות אבא טוב יותר. אבל אני יודע גם לבקש סליחה שצריך. אז אני מזמן הפסקתי לחשוב שאני יודע הרבה. וככל שעובר הזמן אני מבין כמה אני יודע פחות. וכשאני פוגש לקוח חדש, אני אומר לו, תן לי את כל מה שאתה יכול. תן לי את כל מה שאתה רוצה. כי הבנתי שמכל לקוח אני לומד עוד משהו. אני חושב... היה לי לא מזמן, תן לי רגע, הייתה לי לא מזמן התבטאות, אולי טיפה חצופה, שפגשתי לקוח חדש מאוד חשוב, ואמרתי לו, תשמע, זה לא הכסף שאני רוצה ממך. אני רוצה לנצל אותך, אני רוצה לדלות ממך ידע. לא, כאילו, זה לא במובן ציני, ולא במובן לא יפה, אלא במובן של, אתה בן אדם שאני יודע שיש לו המון ידע, שאני רוצה ללמוד ואני רוצה לדעת. אז למרות שאני הרבה זמן במקצוע, משנת 1988, כמה זמן, הרבה זמן, אני מבין שיש לי עוד הרבה מה ללמוד. לא רק בכלל במקצוע, אלא בכלל באופן כללי, אז זו הגישה שלי היום. ככל שאני מתבגר, אני מבין שאני יודע פחות. אני חושב שלמידה והשערה עצמית, בטח מה שאמרת בעידן ה-AI, נותנת יתרון על האחרים. כי אם היום אנחנו אומרים, נשאל את ה-AI כמעט כל דבר, אם אתה תהיה קצת מעבר ותלמד ותחכים, ואפרופו, לדעתי גם, זה פוגש את העולם שלך ושלי, שהניסיון פה הוא קריטי. כי בסופו של דבר, עם כל הכבוד ל-AI, בסוף הוא לוקח
מכלול של חומרים, והוא ממליץ. אבל אנחנו היינו שם, נגענו בכביש, עם הצמיג נגע בכביש, איך שאומרים. תראה, ה-AI יכול לבוא ולהרכיב דברים, וכשהוא ירכיב את הדברים, מישהו צריך לתת לו את הפקודות האלה, לזוז מימין לשמאל, וכאן אנחנו צריכים לבוא ולתת את הפקודות הנכונות. מישהו צריך להפעיל את זה, ואנחנו צריכים להיות בעלי הידע, כי אולי ה-AI יכול לבוא ולזרוק את השן אוריינטלית באיזשהו מנח, אבל זה לא המנח הנכון לרוב, וצריך לבוא ולתקן, ולפעמים הטוויסט הקטן הזה יבוא ויגרום לשן להחזיק פי 10 יותר זמן מאשר AI שהניח את השן. אז אנחנו חייבים לאגור ידע, אנחנו חייבים להיות בעלי... אם לא שאלת נכון את הצ'אט, אתה תקבל תשובה לא נכונה. אם אתה שואל נכון מניסיון, אתה תקבל תשובה, אתה יודע, כמו לתת בריף על לקוח, אתה תקבל תשובה יותר מדויקת. נכון. זה לא שתשים ונראה מה יצא בעוגה. אז בעל ניסיון ידע לשאול את השאלות הממוקדות יותר, כי הוא כבר... ומה זה ניסיון? סליחה רגע, מה זה ניסיון? ניסיון זה מה שאמרנו, ללמוד את מלמטה ולהרגיש בידיים, זה ניסיון, כאילו, נגעת, כאילו, אתה יודע, כל הזמן אומרים, הרבה פעמים נכנסים לך כל מיני מתחרים בתחום שלי, של יועצים, זה שלמדת באיזשהו קורס, זה לא יעזור לך. אני מבין. היית שם או לא היית שם? אני פוגש, אני רואה אותם, זאת אומרת, אני שומע אותם גם לפעמים. אני רואה חבר'ה בגיל 25 שנותנים ייעוץ על כלכלה. אני רואה חבר'ה בגיל 25 שנותנים ייעוץ על כל מיני דברים אחרים. וגם רושמים, יש לי הרבה ניסיון. זה קצת תמוה איך בחור או בחורה בגיל 25 יש להם הרבה ניסיון. אני לא יודע, אני היום מבין כמה שאין לי, ואני צריך עוד ועוד. אבל בסדר, אני מקווה שזה... אני מבין שזה בא עם הגיל. זה בעצם העניין. אני תמיד בא ואומר שיהיה לך כמה שיותר בארגז הכלים. אני למשל, הטרוגני. דוגמה, אני לא אקבל עובד, אני לא אקבל עובד שעשה 14 שנה את אותו תפקיד במקום אחר. לא אקבל. כי מבחינתי הוא כבר הרים ידיים, והוא לא ימתח אותי לשום מקום, והוא לא... מונוטוני ושחוק. בדיוק, והוא לא צבר ידע הטרוגני, הוא לא צבר ידע וניסיון, ולהכניס כמה שיותר כלים, כמה שיותר לארגז, ממש ארגז, להכניס כמה שיותר לארגז, לדעתי, בעתיד זה ייתן יתרון משמעותי. אני מסכים. לא רק זה, כי אם אתה מעביר עובד, וזה מה שאני עושה לא מעט פעמים, אם אתה מעביר איש צוות בין התחנות, אז הוא בעצם, לא רק שהוא אוגר ידע, אחד הדברים החשובים, הוא מבין מה עושים בתחנה הבאה. הוא מבין למה הוא קיבל את זה מהתחנה הקודמת, ומה הוא בעצם צריך להעביר לתחנה הבאה. והוא לא עובד בשיטה של, רגע, אני בשיטה של, זאת אומרת, סרט נע של, אני יודע לעשות את זה, ואני לא מבין מה קורה הלאה. אז בסופו של דבר... גם בתור מנהל. דרך אגב, אפשר אותך שאתה יודע מאיפה התחילו מרבית מנהלי אולמות תצוגה בעולם הרכב, מאיפה הם מתחילים? אוקיי. יש לך ניחוש? מאיפה הם מתחילים? מאיפה הניסיון הראשוני? אין לי מושג. נהגי נסיעות מבחן. אוקיי. זה ממש מסלול. אתה נהג נסיעות מבחן, אתה הופך לנציג מכירות ואתה הופך למנהל אולם. אוקיי. ואז, מעניין. כשבא לך מישהו ושואל אותך שאלות, או אתה היית שם, אתה לא יכול להגיד לו, אני יודע יותר טוב, אתה היית שם, עשית את כל התפקידים. כן. אתה יודע, כשאני הגעתי למנכ"ל... אתה גם שמעת את הלקוח. אתה שמעת את הלקוח. ההתנגדויות העסקיות שלו. ואז אתה הולך לנהל את העובד ונותן לו הוראות על סמך זה שהיית שם. אתה יודע, כשהייתי מנכ"ל מיצובישי, אני הסתובבתי עם משאיות הפצה, וגיליתי שאנחנו סתם מסתובבים עם חלקים במשאית, לנסוע לחדרה בשעה 5, המוסך בכלל סגור, ואף אחד לא עשה את זה לפניי. אז אף אחד לא יכול להתווכח איתי אחר כך, מנהל הפצה או מנהל מחסן, ולהגיד לי, חייבים הפצה בשעה 4, בולשיט, המרכז שירות סגור. אז אין כמו, וזה מה שאני מאוד ממליץ, ואני גם חושב שגם אתה ממליץ, כמה שיותר ניסיון, כמה שיותר לגעת, כמה שיותר מחלקות. אין ספק. אריאל, היה לי נעים לפגוש אותך. אני רוצה לשאול שאלה לקראת הסוף. איפה אתה בעוד 5 שנים? אני מעדיף לא לגלות. בעצם סיפרתי לך את זה מקודם. אתה יודע מה? תן רמז, אני מוכן לגלות. אני אעשה את זה בקצרה. אני אעשה את זה בקצרה. הסיבה העיקרית שאני בא ורוצה לגדול, כן, שאני מנסה את הפעולות האלה, כי אני גאה להיות האב לדור הצעיר. אני גאה לתת במה לדור הצעיר. אני גאה אני מעביר מהידע שלי, מהניסיון שלי, והחבר'ה שבאים תחתיי מעבירים הלאה לדור הבא.
כי בסופו של דבר מישהו צריך לבוא ולעשות את זה, אחרת המקצוע שלנו ימות. אם כל אחד יבוא ויעשה לביתו הקטן, איך נבוא ונגדל דור של בעלי מקצוע אחרים, כמו בכל מקצוע, אתה יודע. בתי חולים באים, מעסיקים את הסטאג'רים, נותנים להם את ההזדמנות. אני כאן בא ונותן לאנשים הטובים שאני יכול לקחת. ובעוד 5 שנים אני רוצה להחזיק תחתיי צוות כמה שיותר גדול, בדגש על צוות שלמד לחשוב תוך כדי תנועה. צוות שיודע לנתח דברים, צוות שיודע לעבוד בהרמוניה עם אחרים. שזה, כמו שאמרנו, זה עניין מורכב מאוד של למצוא את האנשים הנכונים. ולנסות, מה שנקרא to hover above, לרחף מעל, ולראות שכל הקצוות מתחברים בצורה... ולהמשיך לשוט. ולהמשיך לשוט ליטרלי, כן. שייט זה דבר גיליתי אותו לפני 10 שנים, וזו אחת המתנות הכי גדולות שיש לי. כן, אז כמו כל פגישה שלנו היה מרתק. אני מקווה שהדברים שהעברנו בינינו אולי יוכלו לבוא ולגרות מישהו אחר, אולי לעשות צעד אחד טוב יותר לטובת הלקוח שלו, או לטובת הלקוח של הלקוח שלו. אנחנו כאן כדי לתת את המענה ללקוח הישראלי. אני והקולגות שלי, החברים הנהדרים שיש לי, והמעבדות המצוינות שיש פה. ועם עוד טיפה תבלין, מה שנקרא במרק, אנחנו נעטוף את הלקוחות שלנו בערך מוסף, כדי שלא יצטרכו ללכת לשום מקום אחר. נפגש פה עוד 5 שנים, פה, אותו מקום.